יפה. רוצים לראות קסם יפה? תעשו קצת מחיאות כפיים. מה, זהו מה אתם עייפים? איפה הכפיים? מי מוחא כפיים הכי חזק לכולם? בואו נשמע. איזה יופי של כפיים נתתם לי. גרמתם לי להרגיש כמו עומר אדם בקיסריה. איזה כיף. יאללה, אתם מוכנים? רוצים לראות קסם? כן! שימו לב. תעשו קצת כפיים חזק.